הלו? אהלן אברהם, מה שלומך? ברוך השם. איזה חבילה? אבל שלחנו לך את זה כבר לפני שבוע. חכה שנייה אחת, אני אכנס למערכת, אני עובד עם אוריאן. שנייה אחת, אני בדיוק פה בזה, שנייה. אני רואה שרשום פה סופק. מי זה חמוד? לא יודע, זה מה שרשום. טוב, אני עכשיו מדבר איתם ואני חוזר אליך. אוריאן האלה. שלום וברוכים הבאים עוד לאוריאן. פעם אתם עם ההודעות שלכם. של חטיבת ההפצה וההובלות. על מנת לקבל את השירות המתאים עבורכם, אנא הקישו תענו לי כבר. הלקוח, ולסיום הקישו סולמית. תניחי לי, תענו לי כבר, אוריאן! ברוך השם. הלו? אוריאן שלום, מדברת רות, איך אפשר לעזור? רק שנייה בבקשה. שלום, אוריאן מדברת, איך אפשר לעזור בבקשה? שלום, אברהם, איך אפשר לעזור במשלוח סופק? רק שנייה אחת בבקשה, יש לי ממתינה. רגע אחד, אני עונה פה לבן. סופק, נמסר, העבר בבדיקה. היי, שלום. כן, מוטי, אני איתך, איך אפשר לעזור? סליחה, אני פשוט מהסרוויס, אבל אני בן אדם אחד, מטפל ב-4,572 לקוחות. רק שנייה, 4,573 לקוחות. איך אני יכולה לעזור? אולי אני אתן לך את הנייד שלי, תתקשר אליי 24/7. רק שנייה אחת, החבילה סופקה, תודה. אין כרגע ממצאים, תשלח לנו תיאור תכולה. כן, מוטי, סליחה, אני שוב איתך, בבקשה. הבנתי, רגע אחד אני אבדוק במחשב. טבריה, סניף של... זה בכלל לא אני. אוקיי, אני אעביר אותך לליה. תודה, להמתין בבקשה. מה זה המערער החמוד הזה? כזה לא היה לי. תודה רבה לך, לקוח יקר. אוריאן שלום, מדברת ענת. כן, מוטי. מוטי, תגיד לי, באיזה תחום אתם? כן, אני מבינה חבילה דחופה, אבל רציתי לשאול, אתם נותנים מתנות לחגים? לנציגה הנהדרת שמטפלת בכם בדרך כלל. לא, אבל אתם נותנים... אני אטפל לך בחבילה, אבל אתם נותנים? אני אגיד לך, פשוט חסר לי עוד צמד של וזות כדי להשלים את הסט. לא משנה, הבנתי, אבל אתה תיתן לי מתנה? בסדר, לאן החבילה? מה המספר? מוטי, זה סופק. הלקוח טוען שלא קיבל? וואי, אז יכול להיות שיש פה עניין של אובדן. אז אובדן, אני אעביר אותך לנומי לנושא הזיכוי, אבל אם תוכל לומר לי רק שאתם נותנים וזות? סליחה, לא לצעוק. טוב, אני אעביר אותך לנומי, ביי. איזה יפה אני. אחסן. יפהפייה מאלפת. מי מתקשר אליי? אני בדרך כלל במייל. שלום, מדברת נורי, איך אפשר לעזור? אהלן, מוטי, סבח. שלום לך, מוטי, איך אני יכולה לעזור לך? סטנה שוואיה, תירגע. מוטי, תירגע בבקשה. לא לצעוק עליי, בבקשה. כן. אובדן? זיכוי. רגע אחד. אני רואה שדחינו את הבקשה מכיוון שאתה לא הכנסת בהסכם שיש לך אחריות לנזק. יש לך אחריות לנזק? אז שנייה אחת. סליחה, פשוט החבילה גדולה מדי. חבילה קטנה עם חולצות. רק שנייה אחת. אתה בכלל שלחת משהו שביר ואסור לשלוח משהו שביר איתנו, יא חביבי. מוטי. נעליים. זה לא כל כך שביר. הבנתי. פנית אלינו באיחור, אתה צריך לפנות אצלנו עד 30 יום. פנית אלינו היום פעם ראשונה. אתה בכלל לא רוצה זיכוי? אז למה פנית אליי? רק שנייה אחת. מאלפת שכמותך. כן, סליחה, לא, פשוט מישהי פנתה אליי. איך אני יכולה לעזור? סופק, אבל לא סופק. לא, זה לא אני, הגעת למחלקת תלונות הציבור. אני אעביר אותך לליעד בבקשה. רק אחד, שנייה בבקשה. אוריאן שלום, מדברת ליעד. כן, מוטי. אין צורך לצעוק, אני פשוט עם איזה בקבוק... כן, סליחה. חבילה
כן, אני מבינה. מה המספר? אני פשוט שנייה עם הקרקר, אתה יודע מה, אני אעזוב את הקרקר לאחר כך. מה המספר חבילה? הבנתי. אני פשוט, אתה אוהב טסטר צ'ויס? לא משנה. אני רואה, אבל רשום סופק. אני מבינה שזה לא... אני... שנייה אחת, הבנתי. אני פשוט באמצע לקלף את הקלמנטינה, אז... סליחה, כן, אני מבינה שזה דחוף. אני אעביר אותך לרונית, בסדר? אולי אני אוכל קרקר? סליחה מוטי, אתה עדיין... כן, לא קרקר, זה לקוח ששולח קרקרים, אני מעבירה אותך למנהלת רונית, סליחה. ליאת, בואי נירגע. בעזרת השם הכל יהיה בסדר. מה קרה? לקוח כועס? זה אני, תעבירי אליי בבקשה. אוריאן שלום מדברת, רונית, הכל יכולה? מוטי, בוא רגע נירגע. בוא ננשום עמוק. מעולה, תודה. רק שנייה בבקשה, מוטי. בנות, למשוך שיחות. כן, מוטי, אני איתך, איך אפשר לעזור? רק שנייה אחת, מוטי, אני רואה שהשעה 1, השם לפני הכל. תמתין בבקשה על הקו. אמן. כן, מוטי, התעסקתי בענייני קודש, עכשיו אני יכולה לעבור לכל. איך אפשר לעזור? מה המספר חבילה? מוטי, המשלוח סופק. לידי חמוד. אתה טוען שלא סופק. מוטי, עם איזה דפדפן אתה? זה קשור, תזרום איתי. עם איזה דפדפן? איזה מערכת אינטרנט יש לכם? אתה מכיר את המסך שלנו סטטוס משלוחים? מוטי, אני מחליטה. תיכנס בבקשה. אנחנו נמצא את החבילה. תיכנס לתוך סטטוס משלוחים. תקיש תאריך של היום. מוטי, אני פותרת לך את העניינים. תראה היסטוריה. אנחנו רואים שהמשלוח סופק אתמול לידי חמוד. אתה עדיין טוען שלא סופק? טוב, יש לנו קצת בעיה עם הסניף שלנו בקדמת גליל. אני חושבת שאני אעביר את זה לטיפול של אבי, מנהל השירות, אני כבר מעבירה אליך. מעייף כל שנייה לרדת לרמפה. אני עולה. בשביל זה יש את אנשי התפעול. אני מעדיף להישאר פה ולשחק לי עם הפורטל החדש שלנו. אוריאן שלום מדבר, אבי. כן, מוטי. משלוח סופק, אבל לא באמת סופק. תגיד לי, מוטי, אתה מכיר את הפורטל החדש שלנו? כן, אני מבין שזה דחוף, אבל אני חייב לספר לך עליו. הפורטל החדש שלנו, שיהיה מוכן עוד שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, מקסימום 3 שנים קדימה אולי, אתה תוכל לראות את כל הכשלים בזמן אמת מבלי ללחוץ על כפתור. אני מבין, אבל תזרום איתי על הוויז'ן. תחשוב שאתה יכול לראות מראש את כל הבעיות. אוקיי, חבילה שלא סופקה, אני מבין לאיזה סניף, בוא נראה. קדמת... אתה יודע מה רגע, מוטי? בוא נדבר במספרים. בסדר? אני אכנס רגע ואוריד לך איזשהו דוח קטן של המשלוחים אחרי שנדע איפה אנחנו עומדים. אני מבין שזה כרגע דחוף, אבל אני רוצה לתת לך תמונת מצב. בבקשה. אנחנו עומדים על 99.9% מסירה בשעה הראשונה של היום, ויש לנו 1% כשלים שזה לא באשמתנו. אני מבין שהחבילה דחופה, אבל אלה המספרים. אם יש לך עוד תלונות, אז כנראה שאני צריך להעביר אותך הלאה למנהל החטיבה. אז אני אעביר אותך למנהל החטיבה, ירן. רק שנייה, בבקשה. כן, איציק, מה בנוגע לתעודות החתומות? מהמם, מאלף. רק שנייה אחת, מי זה מחפש אותי? זו שיחה לא מוכרת. אני שנייה עונה, תחכו. הלו, רק שנייה בבקשה, אני מסיים שיחת טימס עם המנהלים הנהדרים שלי. רק שנייה בבקשה. אז איציק, כמו שאמרנו, מחר על הבוקר, שחר, תתחיל להתעורר על עצמך, ואלי, לא משנה. טוב חברים נהדרים שלי, אני מצפה לתוצאות. ביי ביי. הלו. כן. ערן.
כן. איך הגעת אליי? כמה חבילות יש לכם בחודש? 400, אני מטפל רק בלקוחות של 5,000 ומעלה בחודש. אבל תפסת אותי מצב רוח טוב, אני אעזור לך. משלוח שסופק, אבל לא באמת סופק. יש לך את המספר חבילה? קדמת גליל. רק שנייה, אני אעלה את הסניף על הקו, אבל לפני זה רציתי לשאול אותך, יש לכם איסופים? כי אני אגיד לך את האמת, באיסופים אנחנו קצת פחות טובים. ויש לכם הפצת B2C? כי גם ב-B2C אנחנו לא משהו. אתם שולחים חבילות גדולות, אגלי? כי גם בחבילות אנחנו לא טובים. מה לגבי מעטפות? פחות טובים. במה אנחנו טובים? במשטחים. אבל אני אחבר אותך עם אופיר סעדון. אין לכם משטחים, רק חבילות. טוב, אז אני אנסה לעזור, אני פשוט אחרי 40 שנה ב-DHL, עשיתי כל תפקיד משומר בשער ועד מנכ"ל, לבעלים שותף. אז אני מניח שאני אוכל לפתור לך. אני רוצה רק להכין אותך שאנחנו לא ממש טובים בהכל. כאילו אני רוצה שתהיה לך את התמונה האמיתית, שלפעמים יכול להיות שנאבד לך משלוח או נהרוס אותו. זה חלק מהחיים. אני אוהב להיות ישר עם הלקוחות. אני מעלה אותו לקו. סלח, אהלן. סלח, אני נמצא עם לקוח על הקו עם חבילה שיש לה אישור מסירה במערכת והוא טוען שלא סופק. אהלן ערן, כן, אני מכיר את החבילה הזאת. תראה ערן, הלקוח הזה, אני מכיר אותו כבר 20 שנה, הוא אף פעם לא מקבל את החבילה בתוך החנות, למה אף פעם לא נמצא, מקבל משתיים ל-4 ל-6. מה שאנחנו עושים, אנחנו מגיעים לצח זית, מוסרים מתחת לזה והוא קורא אותו. זה חייב להיות לפי התהליך. סלח, לפי התהליך, אני לא יכול לתת את זה. מוטי, הבנתי מה קרה פה. אנחנו נשלח על הבוקר את הנהג, הוא ימצא למי הוא מסר, ואני אחזור לך עם זה, כי הוא טוען שזה נמסר כבר לפני יומיים. כן, לפני יומיים. אתה צודק. אני גם בעד תהליך מסודר, ואנחנו גם לא טובים בזה. תודה. סלח, תעדכן אותי שזה קרה. תודה. תודה מוטי, יום טוב. שתהיו לי בריאים. טוב, תודה רבה לך, ערן. אוי, אוריין. כמה גדולים ככה בעייתים. גמרתי לי את החיים שעם משלוח שסופק. מילי, תשיגי לי את קאץ, זיגזג, צ'ינג צ'ונג, צ'יטה, פנתר, לא יודע מי, אני עובר חברת משלוחים.